מי שימשיך איתנו לשלב הבא הוא גדי אלטמן. שום דבר לא יפגע בי. איך אתה מרגיש? אני מרגיש מצוין, את האמת. אני שמח שיצא לי לעשות את הביצוע שרציתי לעשות, ואני שמח, אני שמח שזה קרה. הגעתי עד שלב מספיק ארוך, ו... הוא אלוף האלופים. ובכיתי בלילות ודאגתי בימים. הדבר הכי קשה שעברתי בתוכנית זה היה באמת היום. אני לא ראו את זה על הבמה, אבל אני מיד אחרי זה התפרקתי במשך איזה 10 דקות, פשוט ישבתי ובכיתי, כי ההזכרה של אלירז השבוע, וזה נושא מאוד מאוד טעון ורגיש. וזה באמת היה הדבר הכי קשה, אבל הכי מדהים. טעם לחיים, אין לי טעם למחר. אתה טיפה שמרני מדי. היה לאביב ביקורת שאתה קצת שמרן, יש לך משהו להגיד לו? קודם כל, אני מאוד מאוד, מאוד מכבד את אביב גפן, כל הכבוד על הביקורת הזו, ואולי אני קצת, אולי הייתי קצת שמרן בשיר הזה, כי זה שיר שהוא מאוד מאוד קשה וכואב, אבל אני יכול להבטיח לאביב שהוא עוד ישמע ממני דברים שהם ממש ממש לא שמרנים. במקום בו עמד נשאר רק אוויר בלי חמצן. קיבלתי מלא אהבה מההפקה, מהלהקה, באמת, זה הבמה הכי טובה שיכלתי לקבל, ואני שמח שהגיעה לי החשיפה הזו, אני שמח שאנשים זכו להכיר אותי, ועכשיו אני יודע שאנשים יכירו אותי עוד. And I don't know what to do if I cannot be with you. דבר אחד שתיקח איתך מהתוכנית? אני לוקח איתי את ה... פשן למוזיקה שיש לרמי קליינשטיין, את האהבה שהוא נתן לי, את היחס, את הכבוד הזה למקצוע הזה שנקרא מוזיקה, ומאביב את כל הדברים. אני לא אעזוב את הגיטרה, ואני בהחלט אתחיל להתפרע. תקופה כל כך אינטנסיבית, מה אתה הולך לעשות מחר בבוקר? דבר ראשון, חוזרים ללימודים, אומרים תודה למורים שלי שנתנו לי את הזמן הזה לברוח מהלימודים ובאמת להשקיע בתוכנית, וחוזרים לעבוד עם החבר'ה שעבדתי איתם לפני, ויש כמה שירים שכבר עומדים לצאת, והעבודה הקשה רק מתחילה עכשיו. אין לי טעם למחר.